שינה? שחר. שקט. סליחה, אמא מדליקה. לראות שפניתי שבת היום ומבורך. שבת שלום ומבורך. שבת שלום ומבורך. שבת שלום ומבורך. שבת שלום ומבורך. כל הכבוד לאמא שבת. עכשיו אמא יושבת. הנה אבא הביא לנו חלה כזאת מתוקה. חלה מתוקה. וואו, ראיתם? איזה צמא? כל הכבוד לאמא של לפני. עכשיו אבא שבת אתה מפרט? הבנים אתם עוזרים לאבא שבת? כן. יאללה, תחזיק את החלה. זאת תעזור לו. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. עכשיו אבא שבת ניתן לאמא קודם ותגיד לה שבת שלום ונשיקה. רגע, תגדור. תשמיני מתוכל כזאת מעתיקה. תגיד לה שבת שלום ונשיקה. שבת שלום. תעזרי לו, הוא רוצה להגיד לך שבת שלום, רוצה לתת לך נשיקה. יאללה, בואו הולך עלי ככה בשבת, תיתן קצת ותניח על השולחן ותיתן לדוד דם, שתחלקי לדודה, למדוד הכל. תודה, לדוד. תודה, של שבת. תחלקי